טוב חברים, אני רוצה לספר לכם על התהליך המטורף שעברתי עם יוסי כהן. בתחילת דרכי היה לי בעיות של התנהלות כלכלית מאוד לא טובה. כל הבלבול של תזרים עם הבית, עם העסק, היה מנוהל לו כמו שצריך, הקשרים עם הבנקים. הוא ממש עזר לי לנהל את העסק שלי בצורה כלכלית הרבה יותר טובה. ולהגדיל את הרווחיות ולהעלות מחירים נכון. ובאמת אני מודה לו על דרך מופלאה שהוא עשה איתי ועם בעלי. ופשוט העסק צמח וגדל, וזה פשוט שני עסקים מבחינת התפיסה של איך להתנהל נכון עם הבנק, איך לראות את הצד השני של המטבע, להפוך את הבנק למישהו שעובד בשבילך ולא גורם שמפחדים ממנו ולא יודעים איך להתנהל איתו. אז באמת תודה רבה לך על ייעוץ אדיר, מה שנקרא, ייעוץ אדיר. תודה רבה לך על יחס אישי ואכפתיות ונתינה לאורך כל הדרך. שרה מאיר.